אנחנו מארחים באולפן את עומר דאץ, שכבר עומד ככה אל מול המיקרופון אצלנו באולפן, אם יכול להיות, בבקשה. אחרי הכל יש לי חדר והוא מוגן מכל רעה שלא תבוא. אחרי הכל יש לי בית, אז איך זה שהעצב לא הלך מפה? למרות הכל יש בי שקט, כמו יום בהיר שבא אחרי סופות החול. למרות הכל יש בי שמש, אז איך זה שהעצב לא הלך מפה? אני קורא לך ממרחק שתשמעי, אבל עבר הזמן ואת כבר לא איתי. אני קורע את הלב פיסות פיסות, מדביק בחזרה בשיר ובדמעות. יכול להיות שתשמעי, יכול להיות שתחזרי. אחרי הכל יש לי אושר, הוא חמקמק ולא תמיד רואים אותו. אחרי הכל יש לי דרך, אז איך זה שהעצב לא הלך מפה? למרות הכל יש בי רוח שמעיפה אותי למעלה ורחוק. למרות הכל יש בי כוח, אז איך זה שהעצב לא הלך מפה? אני קורא לך ממרחק שתשמעי, אבל עבר הזמן ואת כבר לא איתי. אני קורע את הלב פיסות פיסות, מדביק בחזרה בשיר ובדמעות. יכול להיות שתשמעי, יכול להיות. אני קורע ממרחק שתשמעי, אבל עבר הזמן ואת כבר לא איתי. אני קורע את הלב פיסות פיסות, מדביק בחזרה בשיר ובדמעות. יכול להיות שתשמעי, יכול להיות שתחזרי. וואו, מה זה כיף, יורם. זה ממש יפה.